אנחנו, סליחה, נמצאים עכשיו בשני מהלכים קצת מנוגדים למה שעובר על דוד, אבל האמת היא שהם לא מנוגדים, אלא הם משלמים האחד את השני. מחד גיסא, דוד מגורש. וכרגע הוא מגלה שגם שבט יהודה, גם אנשי קהילה שהוא מגן עליהם, רוצים להסגיר אותו. בהמשך נראה שגם מזיפים, מיד נראה שהזיפים גם כן מסגירים אותו. זאת אומרת, אנשי שבט יהודה, אפילו הם, את משפחתו הוא כבר עזב, נאלץ להשאיר אותם אצל מלך מואב, מפה הוא גורש, אני לא רוצה לחזור על כל הדברים. מצד שני, ראינו שאביתר איתו, זאת אומרת, יש לו כהן. נראה עוד מעט תכף שגד, גם יש לו נביא, גד, הנביא גד. יש חלוקה בין גד לנתן, בגדול גד נמצא עם דוד בנדודים, ונתן נמצא איתו בעיר המלוכה. ואנחנו נראה את התופעה הזאת לאורך כל ספר שמואל. ועכשיו גם יש עמו חיבור מחודש ליונתן. פרק כ"ג, פסוק י"ג. ויקום דוד ואנשיו כ-600 איש, ויצאו מקהילה, ויתהלכו באשר יתהלכו, אתם שמים לו, ויתהלכו באשר יתהלכו, כלומר, אין להם מקום, כן? ויתהלכו באשר יתהלכו, אין להם מקום, ולשאול הוגד כי נבלע דוד מקהילה, ויחדל לצאת. כן, לכאורה, איכשהו, תכף נראה שלא. וישב דוד במדבר במצדות, וישב בהר במדבר זיף, ויבקשהו שאול כל הימים, ולא נתנו אלוהים בידו. כלומר, מצד אחד, איך שני הפסוקים מתיישבים, האם שאול כן מחפש אותו או שאול לא מחפש אותו, אז אפשר להגיד ששאול הפסיק לנהל מרדף מתמיד נגד, נגד דוד, אבל פרס רשת מודיעין. כן, כלומר, פרס רשת מודיעין, פרס רשת של אנשים שהוא מצפה שהם יבואו וידיעו לו. וירא דוד כי יצא שאול לבקש את נפשו, ודוד במדבר זיף בחורשה. ויקום יונתן בן שאול, וילך אל דוד חורשה, ויחזק את ידו באלוהים. ויאמר אליו, אל תירא, כי לא תמצא חי עד שאול אבי, ואתה תמלוך על ישראל, ואנוכי אהיה לך למשנה, וגם שאול אבי יודע כן. כלומר, כאן יונתן בעצם, בפעם הראשונה, אנחנו לא ראינו את זה עוד אף פעם, מסרטט על מה הוא חולם. ראינו שהוא פשט את המעיל ונתן לדוד את המלוכה. ראינו, כלומר, ראינו הרבה מאוד דברים בכל מיני נקודות, או כמה הוא מסור לדוד, אבל כאן נמצאת בעצם התוכנית שלו והאמונה שלו. שתהיה מלוכה שתאחד את בנימין, כלומר, בני רחל עם יהודה, בני לאה. דוד המלך הוא מלך, הוא יונתן משנה, וביחד הם ימלכו על ישראל. כן, וגם שאול אבי יודע כן, כן, כלומר, גם הוא בעומק, כך טוען יונתן כמובן, שהוא יודע את זה, ויכרתו שניהם ברית לפני אדוני, ויש את דוד בחורשה, ויונתן הלך לביתו. זאת תמונת המצב, אבל המצב הולך ומתדרדר. מעניין, כאילו, יונתן יודע על המשיכה? נראה שכן. נראה שכן, כי הרי הוא פשט כבר את המעיל. האם יונתן יודע? לא יודע. שזה מתחושה פנימית שלו, שדוד... שאלה מעניינת. לא יודע. לא יודע. אני אגיד ככה, או שהוא יודע להמשיכה, או שברקע נמצאת סוגיה שעסקנו בה, וזה לא יאסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו. כלומר, ההכרה שהמלך צריך לבוא משבט בנימין, משבט יהודה. נראה שהוא יודע, אבל הוא אומר... כן, אבל נראה, בדיוק, לכן אני אומר, אני יותר נוטה לומר שהוא יודע, אם כי אתה צודק שלא מצאנו בשום מקום שמישהו יודע מהמלוכה. כן? כלומר, בעצם לא מצאנו את זה. בשום מקום במפורש שמישהו יודע מכל הסיפור הזה. זה שאלה מעניינת. והסגרה שנייה של דוד. ויעלו זיפים אל שאול הגבעת הלמור, הלא דוד מסתתר עמנו במצדות בחורשה בגבעת החכילה אשר מימין הישימון. מנגנון הביטחון או מנגנון המודיעין של שאול פועל. אמרנו ששאול אמנם הפסיק את המרדפים בפועל, כלומר יש לו מה לעשות כמלך, אבל את בקשת המרדף, אני מחזיר אתכם עוד פעם לפסוק י"ד, ויבקשהו שאול כל הימים ולא נתנו אלוהים בידו. הדרך לעשות את זה היא כמובן על ידי מנגנון הסגרה, הלשנה, פיתוי אנשים אחרים. אגב, זו השיטה הכי חזקה של דיקטטורה,
דיקטטורה מצליחה כאשר היא מפתחת מנגנון הלשנה. מנגנון הלשנה מתמיד, ככה זה היה, אנחנו מכירים את זה המון מהסיפורים על ברית המועצות, כן? כלומר, איך נראה כל הסיפור שם בברית המועצות, אבל כמובן גם בגרמניה נאצית וכל מקום, מנגנון הזה, ומנגנון כמובן איום על, על אלה שהם, אם הם יתגלו כמי שלא הסגיר, אז איזה מחיר אישי כבד הם יאלצו לשלם. אם כן, הזיפים באים, ואתה לכל אבת נפשך המלך לרדת רד, ולנו הסגירו ביד המלך. שימו לב, איזה שני דברים. א', לביטוי הזה. מאיפה אנחנו מכירים את הביטוי לכל אבת נפשך? זה נכון, אבל זה בתורה, אבל אני מדבר בספר שמואל. אתם זוכרים, שמואל אומר לשאול, ומלאכת בכל אשר תאווה נפשך. נכון? עם ההמלכה שלו. תחזרו רגע לפרק ת'. סליחה, פרק, כן, פרק י', כאשר שאול מומלך, פרק י', פסוק כ"ו, וצלחה עליך רוח אדוני והתנבית עמם ונהפכת לאיש אחר, והיה כי תבונו האותות אליך האלה לך, עשה לך אשר תמצא ידיך, כי האלוהים עמך. לא, סליחה, לא לזה התכוונתי. ומלאכת בכל אשר תאווה נפשך. למה אשר לך אשר... אוקיי, לא זוכר כרגע, סליחה. אני לא המצאתי את הפסוק הזה. מה? מלאכתה תכניס, פשוט. שמואל בית. אוקיי. זה לדוד, אוקיי. אוקיי. בכל מקרה זה מין ביטוי, שמואל בית פרק ג' פסוק. קבע לי ואומר אבנר, אבנר אומר את זה, כן? ומלאכתה בכל אשר תאווה נפשך. כלומר, זה סוג מסוים של ביטוי, אבל יש עוד מקומות. כמובן הפסוק בכי תאווה נפשך לכל בשר, בכל אהבת נפשך תאכל בשר. כלומר, יש את הביטוי הזה שנראה שהכתוב פה משחק איתו, והוא נוקט בכוונה, הם בכוונה נוקטים בלשון הזה, והם אומרים לו, אתה יכול, אהבת נפשך עכשיו זה לתפוס את דוד. ואתה יכול לעשות את זה. בד בבד, שימו לב לסאבטקסט בארבעת המילים האחרונות, מה זה ולנו הסגירו ביד המלך? מה תפקיד המילים האלה בדברים האלה שהם אומרים לשאול? יש לנו כוח לעשות את זה, לא? אחד, יש לנו כוח, שתיים. אל תשכח ש... זאת אומרת, אל תשכח שאנחנו עשינו את זה. כן? אל תשכח שאנחנו עשינו את זה. כלומר, בדיוק. בדיוק, כלומר, אנשי זיף בעצם מהמרים, אם אפשר לקרוא לזה קרא על שאול ולא על דוד. ואז הם אומרים, אנחנו מצפים ממך לתגמל אותנו על כך שאת... זה גם אנשי יהודה? כן, כן. כן, כדמת, אנשי יהודה לא עם דוד. עכשיו, הטענה שאנחנו נטען למה הם לא עם דוד, מהרבה סיבות. א', למה שהם כן יהיו עם דוד? א', למה כן? ב', צריך לזכור, דבר שתכף בפרק סיפור נבל הכרמלי, בפרק כ"ה נראה, שיש גם מאבקים בתוך שבט יהודה עצמו. זאת אומרת, הבה נניח שהמלוכה באמת צריך להיאבק בשאול, והבה נניח שהמלוכה צריכה לעבור לשבט יהודה, אבל מי בשבט יהודה? מה פתאום משפחת דוד? הוא לא מנהיג שבט יהודה, הוא גם לא במשפחה המכובדת ביותר ביהודה. יש משפחות גדולות ממנו. או לפחות גם אם הן לא גדולות, בעיניהן הן גדולות, כן? כלומר, אנשי זיף שייכים לקבוצה אחרת בתוך שבט יהודה. מה? הוא גם מהקטנים במשפחה שלו. זה בכלל, נכון. אז לכן, אז אנשי זיף עושים את החשבון שלהם, והם משתפים פעולה עם שאול כדי להסגיר את דוד. ואמר שאול, ברוכים אתם לאדוני כי חמלתם עליי, לכו נאכינו עוד ודעורו את מקומו אשר תהיה רגלו, מי ראה הוא שם? כי אמר, אליי ארום יערומו. זאת אומרת, שאול
מבין שיכול להיות פה עורמה, בין עורמה של דוד, ובין אולי עורמה אפילו של אנשי זיף. כי מבחינתו, עצם העובדה שאנשי זיף מסגירים את דוד, היא לא פשוטה. ולכן שאול נתן להם משימות נוספות. לכו, נראה, ובזה הוא ירוויח שני דברים. א', שיהיה לו מודיעין הרבה יותר טוב על דוד, איפה בדיוק דוד. וב', יהיה לו גם סוג של מבחן נאמנות של אנשי זיף. והוא יוכל לראות אם אנשי זיף כן איתו או לא איתו. וראו דעו מכל המחווים אשר התחבא שם, ושבתם אליי אל נכון, והלכתי איתכם, והיה עם ישנו בארץ, וחיפשתי אותו בכל אלפי יהודה. כן? עכשיו, מה זה אל נכון? זה מחלוקת גדולה בין הפרשנים. האם אל נכון זה שם מקום? תשובו אולי אל מקום שנקרא נכון, או מה שאנחנו אומרים היום, תשובו אולי אל נכון, תשובו אולי לוידו כפול, כן? כלומר, אל נכון זה לא שם של מקום, אלא זה שם של רמת ידע. כל הדברים האלה אנחנו לא נתעסק בלימוד ראשוני. ויקומו וילכו זיפה לפני שאול ודוד ואנשה במדבר מעון, סליחה, ויקומו וילכו זיפה לפני שאול, ודוד ואנשיו במדבר מעון בערבה אל ימין האיש שמעון. וילך שאול ואנשיו לבקש, ויגידו לדוד. וירד הסלע, וישב במדבר מעון, וישמע שאול, וירדוף אחרי דוד, מדבר מעון. וילך שאול מצד ההר מזה, ודוד ואנשיו מצד ההר מזה, והיא דוד נחפז ללכת בפני שאול, ושאול ואנשיו עותרים אל דוד ולאנשיו לתפסם. וכאן יש התערבות ניסית, או נראה ככה, מלאך בא, מלאך זה יכול להיות שליח, אבל מלאך בא אל שאול לאמור, מה הרע ולך כי פשטוף לשתים על הארץ. עכשיו, הפסוק הזה מאוד חשוב, כי הוא בעצם מעמיד את שאול כרגע בפני דילמה. האם להמשיך לחסל את אויבו, או האם לפנות ו... להציל, למלא תפקידו כמלך. ושאול עדיין מחליט את זה. וישוב שאול מרדוף אחרי דוד, וילך לקראת פלישתים, על כן קראו למקום ההוא סלע המחלוקות, והיה על דוד משם, וישב במצדות עין גדי. כן, המרדף הראשון, או זה כבר לא הראשון, אבל המרדף הזה, מסתיים בסופו של דבר בשום דבר. זאת אומרת, אפילו לא היה מגע, לא נוצר מגע בין שאול לבין דוד, לא מגע של כוח, לא מגע של חמלה, לא מגע, שום מגע. בסופו של דבר הוא נעצר בצורה מלאכותית, ודוד ממשיך להסתובב באזור מדבר יהודה, עין גדי, ושאול אכן נענה לאתגר הפלישתי, אבל ברגע שהוא מסתיים האתגר הפלישתי, והיא כאשר שב שאול מאחרי פלישתי, ויגידו לו לאמור, הנה דוד במדבר עין גדי. ויקח שאול 3,000 איש בחור מכל ישראל, הסיירת, כן? 600, כמו בתחילת פרשת בשלח, כן? בחור זה לא... בחור הכוונה היא שבחרו אותו, עבר מיוני, כן? כלומר, 3,000 איש בחור מכל ישראל זה 3,000 בן אישים שעברו מיונים במקום לשבת ללמוד. אבל זה לא... אוקיי, ויקח שאול ו3,000 איש בחור מכל ישראל. וילך לבקש את דוד ואנשיו אל פני צורי איילים. ויבוא על גדרות הצאן על הדרך ושם מערה, ויבוא שאול להסך את רגליו, ודוד ואנשיו בירכתי המערה יושבים. ועכשיו מגיע אחד העימותים שאני כל הזמן רומז עליו, אבל לא בין שאול לדוד עדיין, אלא בין דוד לבין אנשיו. אני מזכיר כל הזמן, האנשים של דוד, הוא המפקד שלהם, אבל הם לא איתו. הם לא איתו במובן הזה שלהם יש מגמה אחת ולא יש מגמה אחרת. הוא עוסק בשאלות מלוכה, בשאלות שלטון, בשאלות הנהגת האומה, בשאלות נבואה, בכל השאלות הגדולות. הם רוצים לחזור הביתה בשלום. כפי שאמרתי, עם ג'ובים. כלומר, הם צר ומצוק ואיש אשר לא נושא. הם פשוט אמרו על דוד. לא הייתה להם ברירה. לא היו להם שתי אפשרויות. אוקיי? והנה עכשיו, דוד וש... כל הגדוד, כל הקבוצה של דוד במערה, שאול נכנס לעשות את צרכיו לפי חז"ל, בצניעות במערה, וזאת ההזדמנות לחסל את שאול. ונגמר הסיפור. נגמר הסיפור. עכשיו, הבעיה היא הרבה יותר מסובכת, כי שימו לב עם איזה טיעון הם באים. ויאמרו אנשי דוד אליו, הנה היום אשר אמר אדוני אלוהיך. הנה אנוכי נותן את אויבך בידיך, ועשית לו כאשר ייטב בעיניך. כלומר, הטענה שלהם היא לא רק טענה
יאללה דוד, רוצים הביתה, אלא הטענה שלו היא, זה מהקדוש ברוך הוא. הסיטואציה הזאת נולדה מהקדוש ברוך הוא, ואם אתה בעצם להורג אותו, אתה פועל נגד רצון השם ונגד הנבואה שקיבלת. כלומר, עכשיו נשאלת, כלומר, השאלה שעומדת על הפרק היא זו, וכבר הזכרנו אותה כמה פעמים. יש נבואה לדוד שהוא יהיה מלך וששאול יפסיק. יש גם נבואה כזאת לשאול. הוא נתנה לרעך הטוב ממכה. כולם יודעים שהמלוכה, לא כולם יודעים, יונתן גם טוען על שאול, ששאול יודע את זה, שדוד יהיה מלך. כלומר, זה נמצא באטמוספירה הזאת. ועכשיו, לפני, מה? כן, אבל גם שאול יודע. זה, יונתן טוען ששאול יודע. כן, אבל יונתן טוען ששאול יודע את זה. יותר מזה. ואז אתם מבינים שכל הנסיבות בעצם אומרות, הנה, הקדוש ברוך הוא זימן לך את הסיטואציה הזאת, עכשיו אתה צריך לממש את דבר השם ולהרוג את שאול. ודוד, כדי לא לעשות את זה, יש לו המון מחסומים לא לעשות את זה. אבל לפחות שניים גדולים, ענקים, האחד המחסום נקרא זה האמוני, כי באמת נראה שהם צודקים. הסיטואציה הזאת היא הזויה לגמרי, ודווקא בגלל שהיא הזויה, היא לכאורה מלמדת על כך שהקדוש ברוך הוא איתם, זה דבר אחד. ודבר שני, זה שמעבר לזה גם שאלת מנהיגות. מול האנשים שלו, לך תדע איך האנשים יגיבו אם הוא לא הולך לעשות את זה. כמובן, גם שאלה מול עצמו, גם הוא לא רוצה להיות נרדף כל הזמן. ולכן בשלב הראשון, ויקום דוד ויכרות את כנף המעיל אשר לשאול בלט. כריתת המעיל היא משהו כזה באמצע, הוא לא הוריד אותו. בלי שהוא שם לב הוא קרא לו את המעיל? כן, כן, יכול להיות שהוא הוריד את המעיל כדי לעשות את צרכיו. אתה מבין? כלומר, לא בכך שהוא התגנב וקראת את המעיל שהוא יושב, אלא יכול להיות שהוא קראת את זה. ואז יוצא בעצם כריתת, כן. אמרתי שחזר אומרים שהוא הלך לעשות צרכיו. כן. נו, זה להסיח רגליים. לא, לא, זה זה. זה פירוש המילים, להסיח את רגליו, אוקיי? כלומר, דוד המלך עושה משהו שנוטה קצת לכיוון עבודה ומה שהם מלכי. כריתת מעיל היא כמובן גם עניין טקטי. הוא יצליח להוכיח לשאול שהוא היה יכול להרוג אותו ולא הרג אותו. אבל כמובן היא גם עניין סימבולי. המעיל, אנחנו מכירים אותו מתחילת ספר שמואל, נכון? מעיל קטון תעשה לו אמו, ודרך קריאת כנף מעיל שאול בעקבות מלחמת עמלק, דרך יונתן שנוטל את המעיל שלו לדוד. מעיל זה משהו שיש לו סימבוליקה מאוד ברורה בנושא המלוכה. עכשיו, הקריטה הזאת היא א', נשתהיר ונשתהר, וב', היא, כמה כהמשך לדבר הזה, כשאני אומר נשתהיר, נשתהיר, אני מתכוון להגיד, זה לא קבלת, זה לא מדיניותו של דוד, שהוא לא ישלח ידו במשיח השם, וזה גם לא מדיניותם של האנשים שלו, שבאים, כפי שאמרנו, גם בטיעון טקטי וגם בטיעון רוחני, שחייבים להרוג את שאול ברגע זה. כן. זה נכון, אבל זה פחות מ-100%, וזה המשמעות של הפסוק הבא, אתה צודק. והיא אחרי כן, ויח לב דוד אותו על אשר קראת את הכנף אשר לשאול. כן, כלומר, דוד בעצם, אם אתם זוכרים, כבר טענו את זה בעקבות סיפור נוב עיר הכהנים. שבעקבות סיפור נוב עיר הכהנים, מחליט דוד, מי האיש החפץ חיים אוהב ימים לראות טוב, נצור לשון רע, נכון? שזה בעקבות בשענותו את העמו לפני אבימלך, כן? כלומר, אני לא אנהיג בצורה של רע, דבר מרמה, הנה התהום שגרמתי לה בנוב עיר הכהנים בגלל מדיניות שזה, גם פה דוד עושה עכשיו תיקון למעקף הקטן שהוא עושה. מכה אותו ליבו, והוא אומר לאנשיו, חלילה לי מאדוני, אם אעשה את הדבר הזה לאדוני, למשיח אדוני, לשלוח ידי בו, כי משיח אדוני הוא. וכאן דוד בעצם
פורס בפנינו הלומדים את תפיסת עולמו. מה? כן, לגמרי, לגמרי, לגמרי. ועכשיו הוא בא ואומר, אנחנו אבל כלומדים מבינים את טענת דוד המלך. דוד המלך יודע שהוא נמשך למלוכה, הוא יודע שהוא צריך להיות מלך וכדומה, אבל אני, כרגע יש מלך נבחר לגיטימי בעם ישראל. המלך הזה לא הודח בפועל, לא על ידי הקדוש ברוך הוא ולא על ידי העם. נאמר לו שהוא ממלכתך לא תקום. יש מלך, הוא משיח השם, הוא לא רק בחירה דמוקרטית, הוא משיח השם, ואני לא שולח ידי במשיח, מי שנמשך על ידי הקדוש ברוך הוא, מי שהוא מלך ישראל, גם בתקופת הדמדומים הזאת, גם אם יש לו רוח רעה, גם, כן, משהו בנוסח, זה לא אותו דבר, אבל משהו בנוסח, יפתח בדורו כשמואל בדורו. כן? ויש, זה כמובן מסר נבואי מאוד משמעותי, שמאמת פה, כלומר, אני רוצה שתבינו איך אנחנו צריכים ללמוד את זה, או איך אני חושב שאנחנו צריכים ללמוד את זה. מצד אחד יש את כל הסיבות לראות את שאול פה כרשע, כמי שהרג את נוב עיר הכהנים, כמי שמונחה על ידי רוח רעה, כמי שרודף את דוד הלא עוול בכפו, וכדומה, וכמי שלא עשה את רצון השם, כלומר, יש לנו, יש סיפור פה. מצד שני, יש את העובדה ששאול הוא משיח השם, הוא כרגע המלך המוכר על ידי הקדוש ברוך הוא, וכפי שהסברתי, הוא גם המלך המוכר על ידי העם. הראיה שאפילו אנשי זיף, אפילו אנשי קהילה, משבט יהודה, פועלים עם שאול ולא עם דוד. ודוד מקבל את כללי ההנהגה האלוקית. ואומר, אני מצטער, אפילו על כך קריטת המעיל שהיא, כפי שאמרתי, משהו כזה באמצע, אסור ללכת בעניין הזה באמצע. שאול הוא משיח השם, וכיוון ששאול הוא משיח השם, אסור לעשות שום דבר. וישסה דוד את אנשיו בדברים, ולא נתנם לקום אל שאול. מה אני יכול ללמוד מחצי הפסוק הזה? שהם ניסו. שזה לא היה פשוט בכלל. מבחינתם, תבינו אותם. מבחינתם, א', התפיסה הדתית, דוד עכשיו עובר על דבר השם, לפי שיטתם, כי הקדוש ברוך הוא זימן לו את מימוש הנבואה, והוא לא מזמן, והוא לא פועל, אבל ב', גורלם האישי. הם מבינים שיש להם כאן את ההזדמנות לניצחון בנוקאוט, ובעצם זה, ולך תדע לאן, מה עכשיו יהיה העתיד שלהם. אולי שאול כן יצליח לתפוס אותם? וכמה זמן זה ייקח? ואיזה עתיד זה מזומן להם? ויש להם את האפשרות, עוד 5 דקות, תחזור הביתה בשלום. ודוד מצליח. וישסה דוד את אנשיו בדברים, ולא נתנם לקום אל שאול, ושאול קם מהמערה, וילך בדרך. ויקום דוד אחרי כן, ויצא מהמערה, ויקרא אחרי שאול לאמור, אדוני המלך. ויבט שאול אחריו, ויקוט דוד אפיים ארצה וישתחו. הסיפור הזה ממשיך. כי דוד הוא לא פסיבי מצד שלישי. הוא לא הורג אותו, אבל הוא גם לא פסיבי. אלא דוד מנסה לפעול בדרך שלישית. בדרך שלישית, לא להרוג את שאול, לא לשתוק, אלא לנסות לגרום היפוך הלב לשאול. זאת בעצם המדיניות הדודית המשמעותית, לנסות לגרום את היפוך הלב לשאול. אז ראשית, הוא קורא לו אדוני המלך. שנית, הוא משתחווה לו. שלישית, ויאמר דוד לשאול, למה תשמע את דברי אדם לאמור, הנה דוד מבקש רעתך? למה? הנה היום הזה ראו עיניך את אשר נתנך אדוני היום בידי במערה, ואמר להורגך, ותחוס עליך, ואומר, לא אשלח ידי באדוני כי משיח אדוני הוא. שימו לב שדוד כמעט אומר, אני עשיתי פה משהו נגד השם. תשמעו לב לניסוח הזה? כי הרי דוד בעצמו אומר, נתנך השם היום בידי במערה, ואמר להרוגך. מי זה ואמר זה? לכאורה, מבחינת נושא הפסוק, זה לכאורה השם אמר להורגך, כן? אבל לפחות, גם בפירוש היותר מתון, אנשי אמרו להרגך, ותחוס עליך. ואבי, ראה גם ראה את כנף מעילך בידי. כי וחורתי את כנף מעילך ולא הרגתיך,
דאו ראה כי אין בידי רעה ופשע, ולא חטאתי לך. ואתה צודה את נפשי לקחת. ישפוט אדוני ביני וביניך, ונקמני אדוני ממך, וידי לא תהיה בך. הנה המדיניות הרוחנית של דוד. אחד, ניסיון להפוך את לב שאול. שתיים, אי כניעה לשאול, אמירה לשאול, מי שיעשה את המשפט בינינו יהיה הקדוש ברוך הוא, לא אני. וממש, אתם רואים פה את כל התפיסות האמוניות הבסיסיות שינחו את דוד לאורך כל הדרך. שלוש, ידי לא תהיה בך. אני לא אעשה את זה. ממש... מה גם שדוד כאילו חושב, אם... כאילו אם בסוף דוד הוא איזה שיהרוג את שאול, יחשבו שזה זה פשוט הפיכה שלטונית. בוודאי, בוודאי שגם זה שיקול. אבל בוודאי, בוודאי שגם זה שיקול. אבל הוא לא, אתה שם לב שהוא לא מציף את השיקול הזה. מסתום, גם זה שיקול. אנחנו נראה את זה בהמשך, שראי ככה הוא פועל, כאשר אחרי ששאול נהרג, הוא עוד רוצה לכרות ברית עם אבנר, ועוד כהנה וכהנה, דוד מבין, גם במישור הפוליטי, שהוא צריך לגיטימציה לשלטונו. כן. לגמרי, אבל זה עוד לא ממלכתיות, כן, לגמרי, לגמרי, זה סיפור הממלכתיות בהתגלמותה. וסיפור הממלכתיות, צריך להבין את זה, מה אנחנו כל הזמן טוענים. ממלכתיות נבחנת לא כשהממלכה עושה את מה שאתה רוצה שהיא תעשה. אז היא לא נבחנת. כשהממלכה עושה את מה שאתה רוצה, אז אתה מבסוט. ממלכתיות נבחנת דווקא כשהממלכה לא עושה את מה שאתה חושב שהוא הנכון. ושאתה חושב שהממלכה פועלת לא נכון, ובעיוות, ובשקר, וכדומה, הנה, זה הסיפור. אנחנו, אם אני מחפש דוגמה אצלנו, זה היה כל סיפור ההתנתקות. הממלכתיות נבחנה אז. היא לא נבחנה כאשר הממלכתיות עושה את מה שאתה חושב שצריך לעשות. אלא התפיסה הממלכתית נבחנת בשאלה עד כמה אתה מאמין בה, כאשר הממלכה פועלת משיקולים זרים, בטעות, בזיד, כל מה שחשבנו שקורה, עדים, מציבושים, גולדפר, אתם כבר לא זוכרים, כן? אבל כל מי שחיה זוכר היטב את הסיפור. ואז נשאלת השאלה, האם אתה ממלכתי באמת או לא? אם אתה ממלכתי רק כשהמדינה עושה את מה שאתה... זה כמו אלה שהם בעד חופש הדיבור, לגמרי. אבל הם בחופש הדיבור לרבנים. ליונתן גפן, מה פתאום? וגם להפך אגב. מניפולטיבים יש בכל מקום. חופש הדיבור זה רק לאומנים מהשמאל, אבל לרבנים אין. זה רק מראה שאתה לא מאמין בחופש הדיבור. זה אתה עושה סתם מניפולציות. האמונה הגדולה בחופש הדיבור תמיד נבחנת, כאשר מה יחסך לחופש הדיבור של מי שאתה מתאהב את עמדותיו, ואתה חושב שהן רעות ומסוכנות ומחפירות ומעליבות ומה שאתם רק רוצים. האם אז, אתה מבין? אז זה נכון לגבי ממלכתיות, זה לגבי, אגב, זה נכון לגבי כל הערכים. זה לגבי, נכון לגבי כל הערכים. כל דבר ודבר, הווי דן את כל האדם לכף זכות. מי זה כל האדם הזה, שאתה דן אותו? האם זה רק אלה שהם ב... קודם כל את עצמך, שתמיד אתה דן לכף זכות, ואת הפריפריה הקרובה אליך, או יש בך את הכוח לדון לכף זכות? את אלה שפועלים נגדך? שמה השאלה. לכן, ההערה שלך היא מאוד נכונה. מי שרוצה לראות את יסוד התפיסה הממלכתית, זה סיפור מאוד חשוב, ליסוד התפיסה הממלכתית. אבל, אני רוצה להדגיש גם את הצד השני, דוד המלך לא מתקפל פה. הוא גם לא נכנע לממלכה, כלומר, הוא לא מוסר את עצמו כדי ששאול יהרוג אותו. נכון? ולא רק זה, אלא הוא מנסה להפך את לב שאול. ועכשיו עוד זה, כאשר יאמר משל הקדמוני, מרשעים יצא רשע, וידי לא תהיה בך. כלומר, את הפעולה הזאת של הריגתך, שהיא בהקשר הזה, פעולה שהיא קשורה לשלילה, לרשע, אני רוצה שהיא תקרה. אבל אני לא אעשה את זה. אחרי מי יצא מלך ישראל? עכשיו דוד פונה, מה? זאת תופעה שאנחנו מוצאים הרבה פעמים, גם בתנ״ך ועוד יותר אפילו בחז״ל. והוא ש... בדיוק, יש ביטוי, בדיוק, יש ביטוי שמסתובב. יש ביטוי שמסתובב, הרי היום בשפה אתה שומע כל כך את זה כמה פעמים ביום. איך אומרים את זה? ומישהו מצטט, איך אומרים את זה? הכל דיבורים.
מה בעצם הוא עושה? הוא משתמש באיזה משל קדמוני, כן? ואומר, הכל דיבורים, זה שפת דיבור איזה. ודוד המלך אומר, זה דבר שמסתובב בסגנון הדיבור. כן. נכון, פעמיים. א', אתה צריך לשאול את עצמך, האם הוא... נקודת המבחן, גם של הכתוב וגם של חז"ל, בקריטת המעיל, היא בשאלה, בזמן המעשה, למה דוד קראת את המעיל? אתה בא ואומר, תשמע, אני רואה שבהמשך הוא הצליח להשתמש במעיל ככלי שכנוע והוכחה לשאול, שהוא אכן יכל להרוג אותו ולא זה, מה הבעיה? מה הבעיה? אבל לדעתי, זה קריאה קצת ברוורס. אם אנחנו שואלים איך הכתוב מתאר את דוד המלך ברגע כריתת המעיל, רגע כריתת המעיל לא נועד כדי לעשות אחר כך איזשהו... להשתמש בו ככלי שכנוע, אלא ככלי ביטוי לאובדן המלוכה. ועל זה חז"ל, הכתוב והחז"ל התייחסו אליו. אז אם כן, אחרי מי, בואו רק נסיים, אחרי מי יצא מלך ישראל, אחרי מי אתה רודף, אחרי כלב מת, אחרי פרעוש אחד, והיה אדוני לדיין ושפט ביני וביניך, וירא וירב את רבי וישפטני מידיך. עכשיו שימו לב, דבריו של דוד הם לא קלים. זה לא דברי פיוס, זה דברי היפוך. בסגנון של צדק ובסגנון של נקמה. אבל... דוד המלך מנסה לחולל בשאול את השינוי הזה. ולכאורה הוא מצליח. ויהי ככלות דוד לדבר את הדברים האלה אל שאול, ויאמר שאול, הקולך זה בני דוד? שמתם לב? וישא שאול קולו ויבק. ויאמר אל דוד, צדיק אתה ממני, כי אתה גמלתני הטובה ואני גמלתיך רע. ואתה הגדת היום את אשר עשית איתי טובה, את אשר סגרני אדוני בידך ולא הרגתני. וכי ימצא איש את אויבי ושילחו בדרך טובה, ואדוני ישלמך טובה תחת היום הזה אשר עשית לי. ואתה הנה ידעתי כי מלוך תמלוך, וקמה בידך ממלכת ישראל. כאן הדברים מפורשים, מתברר שיונתן צדק, שהוא אמר שגם אבי יודע את זה. כלומר, לכאורה דוד הצליח בכל המשימה שלו. ולא רק זה, אלא שאול מתחיל לעשות איתו עסקה. כן? ואתה ישבעה לי באדוני, אם תכרית את זרעי אחריי, ואם תשמיד את שמי מבית אבי. וישבע דוד לשאול, וילך שאול אל ביתו, ודוד ואנשיו עלו על המצודה, לכאורה הכל הצליח. כלומר, המתיניות של דוד, של היפוך הלב של שאול, קשה למצוא מילים יותר רכות, יותר מקבלות, יותר מכילות. מאשר זה, כן? תשימו לב, זה ממש בצורה מאוד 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 זה. לפעמים אני שומע את החזן, אתם לא, אתם זה, אבל אומר, אבל המנשינים אל תתקווה וכל הרשעה ככתבד וכל אויבי עמך מהרה יקראתו בזדים, מהרה תעקר ותשבר ותמגר ותחילם. כן, מישהו, לפעמים תשאל חזן פה בישיבה שבר ותחילם, כן? אז הפער בין תחלם לבין תחילם הוא פער קטן מאוד, כן? אז כן, לכאורה שאול כאן מכיל את דוד, ושימו לב, הוא אומר את כל מה שציפינו. א', הוא קורא לו דוד, ב', הוא בוחר, רק שנייה אחת, ג', הוא מכיר צדיק אתה ממני, ד', אתה עשית איתי טובה, אין כזה דבר, וכי ימצא איש את אויביו ושלחו בדרך טובה, היי, אני יודע שאתה תהיה מלך. הוא קורא איתו כבר ברית, אבל שני דברים צריך לזכור. דבר אחד, זה הפסוק האחרון. וישבע דוד לשאול וילך, סליחה, לשאול, וילך שאול אל ביתו, ודוד ואנשיו עלו למצודה. לאן דוד לא הולך? לבית שאול. כן? זה צריך לזכור. כמובן שאנחנו נראה בפרק כ"ו, שאול חודף. חוזר לרדוף אחרי דוד, אל תתבלבלו לרגע, כן? שאול חוזר לרדוף אחרי דוד, זה דבר אחד, אז לכן
צריך לזכור את זה. וזה באמת שאלה שמעסיקה מאוד מאוד, ותעסיק אותנו בהמשך, כל נושא היפוך הלב. זה מרחוק, בדיוק, בדיוק. המרחוק הזה הולך ומתפתח לכך שכל אחד הולך למקום אחר. אתה צודק לגמרי. אולי שאול אבל מגיב ככה, כאילו, כאילו, פחד. הוא אמר, וואלה, עוד שנייה הרג אותי. לגמרי. לגמרי, זה בדיוק. לגמרי, אתם צודקים לגמרי. כלומר, דוד מבין, זאת סוגיה שתעסיק אותנו המון לאורך ימי דוד. אני אטען בהמשך הלימוד שלנו שלושה דברים. האחד, שהמדיניות של דוד תמיד הייתה מדיניות פיוס הלב. ארבעה דברים, סליחה. שתיים, דוד היה המלך שהיו כלפיו הכי הרבה מרידות, בגלל מדיניות היפוך הלב. הוא היה לכאורה נתפס כמלך חלש. גימל, שכשדוד המלך נותן צוואה לשלמה, אם אתם זוכרים את הפטרת פרשת ויחי, במלכים א' פרק ב', הוא אומר לו, תהרוג את כולם. ודלת, דוד המלך הוא מלך הנצח שלנו. למרות שהיו לו הכי הרבה מרידות כנגדו. עכשיו תעשו את כל הדמות הזאת, היא תעסיק אותנו הרבה. אבל כאן אנחנו יכולים לראות, זה באמת פרק מאוד משמעותי, על הנהגה פוליטית, על ניסיון להיפוך הלב, על עוצמתו של היפוך הלב, על חולשתו של היפוך הלב, ועל טווחים, שבהחלט יכול להיות שהיפוך הלב הוא תוצאה של זעזוע, של הלם, של זה, וזה יחזור למקומו. זה סיפור הרבה יותר משהו. אתם צודקים לחלוטין. שכוח.